הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בפרשת תרומה, שיעור השקפה. אנחנו אמורים ללמוד עמודים קע"ה עד קע"ז. בפועל אנחנו נמצאים בקע"ד, כיוון שאנחנו רוצים איכשהו להיצמד גם למאמרים. לא תמיד אפשרי, אבל איפה שאפשרי אנחנו משתדלים. אנחנו נמצאים אם כך בקע"ד, ונלמד במקום עד קע"ז, עד קע"ו היום, בעזרת השם, בהמשך נשלים את הדפים החסרים. המאמר שאנחנו לומדים היום, עת לעשות להשם. המאמר הזה מלמד אותנו כמה דברים. יש את הדבר המרכזי, שהוא מלמד אותנו שבו רבי חייא ורבי יוסי הולכים בדרך, ורבי חייא אומר תורה על עניין עת לעשות, ויש לנו את המחמר שהולך אחריהם, שמאתגר אותם בשאלות, ואומר להם איזשהו חידוש שמתווסף על דברי רבי חייא. זה סיפור המסגרת הכללי, שזה דברי התורה שמובאים פה. אגב כך, יש לנו כמה נקודות מעניינות שגם אותן צריך ללמוד. נקודה הראשונה היא, מה זה המחמר וכיצד הוא פועל? נקודה שנייה, מהו השבח שהמלאכים משבחים את עם ישראל? השבח הזה הוא דבר חשוב. נקודה שלישית, איך מתייחסים לדבר טוב שקורה בחיים? אז זה שלושת הנקודות מעניינות שכדאי ללמוד אותם גם בנפש האדם. הן אומנם לכאורה צדדיות, אבל הן חשובות, כי יש כמה רובדים למה שכתוב, כמה רבדים למה שכתוב כאן. אז התחלה הסיפור המסגרת. רבי יוסי ורבי חייא הולכים בדרך, ויש מחמר אחריהם. המחמר עולה אחריהם, והם מדברים ביניהם. רבי יוסי אומר לרבי חייא, אם אנחנו כבר הולכים בדרך, אז צריכים להתקין את הדרך בדברי תורה, כי הקדוש ברוך הוא הולך לפנינו, צריכים להתקין לפניו את הדרך. והוא אומר דברי תורה, על מה הוא עת לעשות להשם, מפרו תורתך. שעיקר דבריו, שדווקא בעת שהפרו תורתך, אז צריך לעשות להשם, צריך לעשות בדברי תורה, תכף נדבר על זה. ופה אנחנו רוצים להכניס את הנקודה הראשונה, מי הוא המחמר? המחבר בא ומאתגר את רבי יוסי בשאלה, את רבי יוסי ורבי חייא. מי זה המחבר? אומר בעל הסולם. הוא נקרא תין חמרי, שדרכו לדקור עם עץ את החמורים שימהרו ללכת. מי זה המוליך הזה? החמור זה מבחינת החומר, דהיינו המצב שאדם עסוק בו בעולם הזה. החמור דוקר את המצב, תאין חמרין, מוליך החמורים, הוא זה שגורם למצבים לקרות בעולם, הוא השליח של הקדוש ברוך הוא, להזיז לך קצת את המצב שלך, את החומר שלך, כדי שהחומר ילך יותר מהר, כי החומר מעכב אותנו. מצד שני הוא נותן לנו מסגרת של עבודה. וברגע שהוא דוקר לי את החמור, הוא מייצר בי אתגר. נשברה לי הרגל, עשו לי דוח תנועה, אשתי צעקה עליי, העלו את המיסים, הורידו את המיסים. הרבה דברים קוראים לנו בחומר. תודה. יש גם חומר מחשבתי, ולא רק חומר גשמי. בחומר מחשבתי, יש כל מיני אתגרים שהחמור הזה מציב לנו. הטוען חמורים מציב לנו. ברגע שהוא מציב לנו אתגרים כאלה, השאלה איך מתייחסים אליו. האם רואים אותו? האם מגלים ממנו סודות? או שמגלים מהמצב הזה מיאוס ואומרים, למה כל כך הרבה בעיות יש בחיים? או שמגלים בזה אתגר להוציא ממנו סודות. אנחנו רואים בזוהר הקדוש מספר רב של פעמים שפוגשים את מוליך החמורים, וכל פעם הוא מופיע כנשמה אחרת, שבאה לקדם את אותם אלה שהוא מוליך אותם. אם הם זוכים לראות בו נשמה קדושה שבהתחלה, כמה סיפורים הם רואים בו כילד, הם רואים בו כדבר נמוך, לאחר מכן הם מוצאים שהוא דבר גדול. אם הם מתגלים, ומה אנחנו? כשקורה לנו דבר בחיים,
אנחנו רואים שמשהו מאתגר אותנו. האם האתגר הזה אנחנו קונים דבר גדול או לא? אז התשובה היא ככה צריך להתייחס לחיים. את האתגרים או את הבעיות שאנחנו מרגישים בחיים, הן מבחינה מחשבתית, זה אתגר להתקרב להשם. עד כה דיברנו על שתי נקודות, על תחילת סיפור המסגרת שלנו, והנקודות הצדדיות שהוא טוען החמורים שעליו דיברנו. עכשיו יש לנו לדבר, מה אומר רבי יוסי, רבי חייא. רבי חייא בא ואומר כך, כתוב את לעשות להשם הפרו תורתך. מה זה את לעשות להשם? בזמן שהתורה מתקיימת בעולם, ובני אדם עוסקים בה, אז כביכול הקדוש ברוך הוא שמח במעשיו. דבר מצוין. עד כדי כך, שמח בעולמות כולם. היה כשהקדוש ברוך הוא בא לברוא את העולם, באו המלאכים ושאלו את הקדוש ברוך הוא, מה האנוש כי תזכרנו? למה אתה עושה את האדם? הרי אתה יודע שהוא יחטא לפניך. בא עכשיו הקדוש ברוך הוא ואומר להם, בואו תראו. הוא מכיל את כל המלאכים שדיברו ככה כנגד האדם. תראו את העם הקדוש שיש לי בארץ. שהתורה מתעטרת בשבילם. וכשהם רואים אותם מלאכים את שמחת הדולם בעמו מיד פותחים ואומרים ומי כי עמך ישראל כה אחד בארץ. אז המלאכים שמחים. יש לנו עוד נקודה צדדית שאנחנו רוצים ללמוד כאן. על צורת השבח של המלאכים את עם ישראל. מה היו צריכים להגיד? לא, ומי כי עמך ישראל גוי אחד בארץ. מה היו צריכים להגיד? איזה גדולים עם ישראל, כל הכבוד להם, איזה צדיקים, לא. מה השבח הגדול? גוי אחד בארץ. גוי זה רצון לקבל, זה חיצוניות. אבל כל הרצון של לקבל שלהם הוא אחדותי. זה נקרא גוי אחד. לעומת גויים רבים. גויים רבים, זין תחתונות, יכולים להיות 70 אומות ויכולים להיות גוי אחד. השבח הגדול שיש אחדות. האחדות היא השבח שהמלאכים משבחים את עם ישראל. צריכים לראות שאם זה השבח, לשם צריך לנהות. נחזור לסיפור המסגרת, מה אומר עוד רבי חייא? אז אמר שישראל הולכים, שעוסקים בתורה. מה גורם בשעה שישראל מתבטלים מתורה? אומר תש כוחו של הקדוש ברוך הוא. הרי ודאי לנו ש... אומר כביכול, מה זה כביכול? ודאי שהקדוש ברוך הוא כוחו תמיד עומד, אלא שאדם פתאום רואה, טוב, אין כוח לקדוש ברוך הוא, אני חייב לעשות לבד, מה שאתה לא עושה לבד, אף אחד לא יעשה בשבילך, אני לא, כבר לא צריך את הבורא, אם לי יהיה לי טוב, אם לא יהיה לי, לא יהיה לי טוב. והולכים ואומרים, צור ילדתך תשי. מה זה צור? זה שיצר אותי, זה שילד אותי. צור זה הקדוש ברוך הוא. צור ילדתך, תשי, דהיינו, תש כוחו. תש כוחו כנקבה, גם הוא רוצה לקבל, גם לא חסר. ולא רואים אותו כזכר, כמלך עליון. ככה זה כשלא הולכים בדרך תורה. אז כאילו לא צריכים אותו. מתי מתחילים לרצות אותו? כשאני מרגיש שכבר נגמר לי הכוח מצידי. אז פתאום בוכים להשם. כל צבא השמיים עומדים, ואומר רבי חייא, ככה, כשקורה כזה דבר, כשהפרו תורתך, אומר, עת לעשות. אז הזמן של הצדיקים שנשארו, מי שעדיין תופס דרך תורה, שעדיין מבין שיש פנימיות לתורה, שצריך לעשות עבודת נפש אמיתית, אומר, הם צריכים לקחת את המושכות בידיים, לעשות מעשים טובים, כדי שהקדוש ברוך הוא יתחזק בהם, בצדיקים ובמחנות הגדודים שלו. למה? כי הפרו תורתך. כשהפרו תורתך, אל תגיד, כולם לא בסדר. אתה התפקיד שלך לקחת את המושכות בידיים ולעשות. במקום שאין אנשים, היה איש. זה מה שאומר רבי חייא. המחבר, טוען לחמורים, בא ומאתגר אותו בשאלות. ושימו לב איך הוא מאתגר. הוא אומר, בבקשה מכם שאלה אחת אני רוצה לדעת. אבל הוא שואל אותם שלוש. אומר שאלה אחת, כי הוא רק פותח, ככה מחמר, פותח בדברים. מה השאלות? שאלה ראשונה הוא אומר, אם היה כתוב יש לעשות, למה כתוב עת לעשות, למה לא יש לעשות? שאלה שנייה,
כתוב לעשות להשם, למה לא לפני השם? שאלה שלישית, מה זה לעשות? אומר רבי יוסי, ופה הנקודה שהדגשנו אותה גם הראשונה, איך מתייחסים? למי ששואל אותך שאלות, למי שמאתגר אותך. הוא אומר לו, אתה תגיד. באתגר הזה יש סוד. אני לא בורח מן הסוד. אני לא בא לתרץ לבד את הסוד. אני מחפש באתגר שנתנו לי את הנקודה. ואני אומר, לא, אני הייתי בסדר. לא, לא צריך להצטדק. לא צריך לשים סוכר בזבל ולהגיד שהזבל הוא טעים. אם נתנו לך סתירה, תגיד, זה סתירה. ואני אלמד ממנה. אל תגיד, לא, לא, זה היה לטיפה. דווקא היה נעים הסתירה הזאת. זה לא היה נעים. זה כאב, אבל אני אלמד מזה. ומה הוא לומד מהמוליך המורים? אומר לו, אתה תגיד. ואומר, עת לעשות להשם, הפרו תורתך. מה זה עת לעשות? אומר קהלת, עת לאהוב ועת לשנוא. לכן יש עת אמיתית ועת לא אמיתית. עת זה אמונה. עת זה מלכות. אפשר להתייחס למלכות, לרצון, לייצר ממנו אמונה, ואפשר ללכת לאלוהים אחרים. אם אדם מייצר אמונה, מה אומרת האמונה? מה האמונה של האדם? אם יצרת אמונה, מה אומרת האמונה? מה אומרת? מה? לא. היא לא אומרת לעסוק בתורה. מה אומרת האמונה? מה? לא. שתמיד צריך לאהוב את השם. זה האמונה של הנברא. יש אמונה מצד הבורא, שהבורא ברא אותנו. והאמונה מצד הנברא, מה אני צריך לתת? אני צריך לתת את אהבתי להשם, אני צריך תמיד לאהוב אותו. האמונה הזאת צריכה להיות תמידית, לא עוזבים את האמונה הזאת. זה עת אמיתית. עת לא אמיתית, היא עת שהאדם בוטח רק בעצמו ולא בהשם. כמו נמרוד הרשע. אומר, את זה צריך לשנוא. על זה כתוב את לשנוא. צריך לשלול את השלילה. צריך לשנוא את הדרך הזו. מאיפה למדנו זה? כמו שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. כי יש עת כזו שהאדם הוא לא באמונה הזו שצריך לאהוב את השם. את העת הזו צריך לשנוא. אתה לא יכול לבוא אל הקודש. קודש זה מקום האהבה. ואם אתה לא מתוהר, אל תבוא אל הקודש. רק אדם טהור יכול לבוא אל הקודש. לכן צריך טהרה. צריך למקווה לפני שבת. צריך אישה צריכה להיות בטהרה לפני שמקדשים אותה. אז מה הדרך לעשות את זה? אומר, בזמן שישראל מתעסקים במצוות התורה, אז העת ההיא של האמונה הקדושה יכולה להיות, כי על ידי התעסקות בתורה הם מקדשים את עצמם. ברגע שלא מתעסקים בתורה, מתעסקים רק באבלי העולם הזה, אז זה עת רעה. והעת הזאת היא לא טובה לאדם. לכן, עת לעשות להשם, זה כשמתעסקים בתורה. על זה הבנו למה עת לעשות להשם. מה זה לעשות? משיב, לעשות זה לעשות רצון לאותו רעיון. אם יש לאדם רעיון, הוא אומר, אני רוצה ליהנות. אומר, תיזהר, אתה עלול לעשות שדים. מה זה שד? שד זה שיש לי תאווה, יש לי רצון, יש לי רעיון, ולא הבאתי אותו ליישום, ליישום של קדושה. אז אין לי ברירה. שופר זרוע לארץ. לוקח את התענוג שלו לקליפה, ואז מוליד מזה כוחות שהם נגדו, שהם נגד דרך הקדושה. העת אומר, לא מדרכם. עת הוא נמצאת כך, או שמתעלית, או שיורדת בשביל ישראל. אם עוסקים בתורה, מתעלית. אם מתבטלים בתורה, יורדת. לא תגיד, לא, לא, אני לא, לא מקיים תורה, אבל אין דבר כזה. אם אתה לא עוסק בתורה, העת הזאת היא שהמלכות, הרצונות, התאוות, הרעיונות, ההשתקויות, הולכים למקום לא טוב. אתה מוליד שדים שפועלים נגדך. זה כוחות של מלאכים רעים. והנקודה השלישית, שאמרנו שהיא נקודה צדדית, עד כאן הסיפור, נקודה השלישית, לא הסיפור, אלא המסגרת, עוד נקודה צדדית שיש ללמוד, רבי יוסי ורבי חייא באו ונשקו בראשו. דהיינו, הם קיבלו את הסוד שיש באותו אתגר, אבל
איך הם מתייחסים אליו? אומרים, אשרי הדור של רבי שמעון, שורה בתוכו. מה הקשר? מה אתם מזכירים עכשיו את רבי שמעון? היה פה ושפרו אותו, אותו. אומרים, לא. משמחים את צדיק הדור. זה הולך על מה שאמר רבי יוסי קודם, שצדיקי הדור עוזרים אותיים, ובית שאפרו תורותיך את לעשות. לכן, אדם שלומד דברים כאלה שבעל הסולם, צריך כשהוא תופס משהו, אפילו מצד עצמו, לשבח את צדיק הדור, לשבח את בעל הסולם, לשבח את הרבש, לשבח את הצדיקים, כי הם מחזיקים אותנו. ובלעדיהם לא היינו. כשאדם לא יודע לשבח, למשל את הזוהר הקדוש שעומד לפניו. שהתגלה לנו הזוהר הקדוש, יש לשבח את זה. הלכת ברוב, עשית משהו. אל תשבח את עצמך. תשבח את הכלל שבו אתה מצוי. אם הכלל שלהם והיה רבי שמעון, הם משבחים את הכלל, ולא את הפרטים שגילו את הכלל, אלא את הכלל. כשאדם מבין זה, אז יכול גם לאהוב את אותו כלל ולהידבק בו. עד כאן היום, תודה רבה.